שלום לכולם, אני לירן, ואני רוצה להסביר לכם על בידורית מדגם S300. בידורית ששוקלת רק 6 קילו, הבידורית מהסדרה החדשה ביותר, והיא מגיעה עם זוג מיקרופונים מלכותיים. אני רוצה להראות לכם את הפונקציות שקיימות במוצר ולהסביר לכם על התיקול שלו. המוצר מגיע עם מגבר דיגיטלי, ויש לנו פה פונקציות של בלוטוס, שנוכל מכל טלפון בעצם בצורה אלחוטית להפעיל מוזיקה. כמובן, עם המוזיקה אנחנו נוכל להגביע ולהנמיך. מעבר לזה, יש לנו גם במוצר רדיו עם קליטה שהוא קולט את כל התחנות, ונוכל לחבר גם USB שעליו שירי MP3 וגם SD-Card. המוצר מגיע עם אקולייזר אופטי ותוכלו לכוון את התדרים הנמוכים, צלילי המיד והטראבל לפי טעמכם האישי. מעבר לזה, יש לנו במצב מצב שהוא מיק פיוטי, בעצם כשאני מדבר זה מנמיך את הווליום ובסיום זה מחזיר אותו למצב הטבעי שלו. המוצר כולל אפקט אקו לקריוקי. חד, סי, אני אפיל את האקו. חד, זה בעצם אפקט שהוא מעצים לכם את חוויית השירה. מעבר לזה יש לנו גם אפשרות חיבור אאוטפוט שנוכל לשרשר בין עוד רמקול ומצב חיבור DC לסולר 12 וולט, נוכל לחבר את זה מתי שאנחנו רוצים בטיול, בקמפינג, בעצם למצבר של האוטו ולא נעבוד על המצבר הפנימי של המוצר. יש לנו גם חיבור למיקרופון קווי נוסף ולגיטרה או אורגן עם פתוחה נפרדת. מעבר לזה, הדבר הייחודי במוצר הזה, שהמוצר הזה שוקל רק 6 קילו, זה המוצר הקל ביותר בסדרה בגודל 12 אינץ'. מעבר לזה, זה מגיע עם ידית טרולי וגלגלים מובנים שתוכלו להתנהל את זה בקלות. בנוסף, המוצר מגיע עם שלט שתוכלו לשלוט על הנגן מרחוק, להנמיך, להחליף שירים ולהחליף בין המצבים. המוצר קל משקל נייד, והוא היחידי בארץ שמגיע עם אחריות לסוללה, שנתיים אחריות. היום בארץ רוב המוצרים הם סוללות ניקל קדיום, המוצר הזה היא סוללת ליתיום איכותית. שנתיים אחריות מלאה על הסוללה. אז אם יש לכם שאלות נוספות, תוכלו ליצור איתנו קשר. שיהיה לכם בהצלחה.